זייד מוגרבי מחמולה ג'רושי נרצח הבוקר בחצר מסגד בשכונת ג'ואריש ברמלה. מוגרבי, בן 28, נורה במספר כדורים בפלג גופו העליון, ומותו נקבע במקום. על פי חשד, מוגרבי נרצח בעקבות הסכסוך בתוך משפחת ג'רושי. גורמים במשפחה טוענים שהיה לו חלק ברצח של חתם ג'רושי במסגד אל-אקסה בחודש מאי האחרון. המלחמה בתוך משפחת ג'רושי גבתה רק בשמונת החודשים האחרונים את חייהם של שבעה בני אדם. מלבד חתם, יוסף, נוואל וריאן ג'רושי נרצחו מיריות ביוני בכביש בילבון. סיהם אבו אישבה נרצחה מהתפוצצות מטען ברכבה בג'ואריש לפני כחודש. סוהילה ג'רושי נורתה ברכבה לפני כשבועיים. קורבנות הרצח הפכו כמעט יומיות. רק אתמול בערב נרצח גבר כבן 30 מרמלה, מחוץ למסעדת עזרא ובניו באזור. כל זאת לאחר קטטה שהתפתחה במקום, במסגרתה נדקר למוות. המשטרה עצרו חשוד ברצח, בן 25 מרחובות. הבוקר הוא ערך מעצרו בבית משפט השלום בתל אביב, בחמישה ימים נוספים. לא הרחק מג'ואריש, ביום שישי בלילה, התבצע ניסיון רצח בלמיס אבו לבן, בת 26 מלוד. אחיה נעצר ואמש הוא ערך מעצרו בשבעה ימים. החשד כי היה מסוכסך איתה וכעס על גירושיה לפני שלוש שנים. שהתגרשה מבעלה, וכל הבלאגן הזה התחיל. בא מישהו בכביש 6, יצמיד עליה את האוטו, והמשטרה לא רוצה להגיד לה מי היה, מי לא היה. יצמיד את האוטו עליה, היא בחברה שלה, באוטו התאבך חמש פעמים. אני והוא מדברים. לא, אבל היא מזמן לא מדברת איתו. אני לא יודעת, ככה היא לא רוצה לדבר איתו. שגלת שהתגרשה, היה בעיות, אבל היא עזבה מזמן, יעני. אמרתי לה, לא, תהיה חזקה, דברי, דברי, אני אומרת לצועקת, אל תעזבי אותה, דברי איתי. האלימות גואה, חוצה מגזרים ומגדרים. כמעט אין שבוע ללא כמה נרצחים ונפגעי אלימות. מספרים שעולים ועולים. וכל אחד, עולם ומלואו.